היום הנושא, מדוע היהדות נקבע לפי האם, לפי האמא, ולא לפי האבא, וכולל בהרצאה אנחנו גם נדבר מדוע נדמה לנו שאין שוויון זכויות בין נשים לגברים. לפחות נדמה, יש כאלה ששואלים את השאלה, וזה קצת קשור לשאלה מדוע היהדות נקבע לפי האם, אז אנחנו נדבר על שני הנושאים. מי שהיה נוכח בהרצאות שקדמו, זאת אומרת, חלק מהסדרה הזאת, השבעים השאלות הקשות ביותר ביהדות, דיברנו על הבריאה, תכלית הבריאה, התפקיד של הנשמה, ודיברנו על כך שלבריאה עצמה יש תכלית. נוכחנו שהקדוש ברוך הוא לא סתם ברא את העולם, יש לו פה חשבון, עולם כזה יפה, מסודר, מתוכנן, מלא חוכמה, אין ספק שהנבראים מעידים שיש בורא לעולם, וכמו שיש תכלית לבריאה, אז גם יש תכלית ותפקיד לכל אחד מהנבראים. אין דבר מיותר, בין אם זה ג'וק קטן שעושה את מה שעושה, והגלקסיה הכי גדולה שיכולה להיות, כל אחד יש לו תפקיד. גם לעם היהודי יש תפקיד, תפקיד מיוחד, והאדם עצמו, שנברא לקראת הסוף, גם קיבל תפקיד. כללי, באופן כללי האדם אמור לשמור על הגן, כך כתוב בפרשת בראשית, לשמור על הגן, הכוונה לשמור על העולם היפה הזה, הוא שותף בבריאה. חוץ מזה, עליו להתרבות כדי שיהיה קיום למין האנושי, נכון? כדי שיהיה המשכיות, נכון? מעל לכל זה, יש לכל אדם ואדם ייעוד ספציפי שבשבילו הוא בא לעולם. שוב, יש לכולנו, בין אם מדובר ביהודים, בין אם זה גויים, כולם יש לנו תפקיד דומה, לשמור על העולם הזה, להתרבות, אבל יש לכל אחד ואחד ייעוד מיוחד מאוד. ואיך נדע באמת מה הייעוד הספציפי הזה של כל אחד ואחד? אז דיברנו כך בהרצאה של מזלות, שהמזל של האדם זה למעשה הכלי, או מה שנקרא באנגלית ה-vehicle, שלוקח אותו, שמוביל אותו, לאן שהוא צריך להגיע, את מי הוא צריך לפגוש וכדומה. זה המזל שלו, וזה מה שעוזר לו להגיע לייעוד שלו הספציפי יותר. ומי כמובן עושה את כל ההחלטות? הנשמה. הנשמה שנמצאת בקרבנו היא זאת שמחליטה, אבל למעשה מי שמכוון פה, מי שעוזר בכיוון, זה המזל. אז לכל אחד יש מזל מאוד מיוחד, מאוד ספציפי, שעוזר לו להגשים את ייעודו. ושימו לב, שימו לב דבר מעניין מאוד, שלא כולם החליטו להיות נגרים, ולא כולם אינסטלטורים, וברוך השם לא כולם עורכי דין. נכון? אוי ואבוי. נכון שזה מעניין לו, שלא כולם מחליטים באותו דבר. ומדוע? כי ברוך השם יש השגחה, שהקדוש ברוך הוא משגיח, שיהיה פה איזה מין איזון בעולם הזה. וגם בתחום הרוחני, מה אנחנו רואים בתחום הרוחני? לא כולם החליטו להיות רבנים, ולא כולם דיינים, ולא כולם מוהלים, ולא כולם סופרים. יש כאלה שיש להם את החוש הזה, את הנטייה לכתוב ספר תורה, מזוזה, יש להם כתב יפה, ויש כאלה שלא, בכלל לא חושבים על זה, לא חולמים על הכיוון הזה. כל אחד עם הנטיות שלו, לפי התיקון שלו, מי שמבין קצת בגלגולי נשמות, יש גם תיקונים, מה שכל אחד אמור לעשות, וכל אחד יש לו כמובן תפקיד ספציפי, אז יש פה איזון. עכשיו, מבחינה פיזיולוגית, גם כן אנחנו יודעים שלכל אחד יש כוחות שונים, לא כולם בנויים באותה צורה. יש כאלה יותר חזקים, יש כאלה יותר חלשים, יש כאלה שיותר מסוגלים לדברים מסוימים. ולכן כל העולם הזה עובד על ידי שיתוף פעולה. אחד עוזר לשני. ויש גם כל מיני עבודות. האדם באמת יש לו הרבה עבודות. אם אנחנו היינו צריכים בעצמנו להוציא לחם, אתם יודעים כמה עבודה כרוכה בעשיית לחם? מהזריעה, לקצירה, דישה, נכון? לזרות ולברור, עד שטוחנים את הקמח, עד שאופים, רק להוציא לחם אחד. אבל ברוך השם, שלא עלינו מוטלת כל העבודה הזאת, אלא היא מחולקת. יש הרבה עבודות, והקדוש ברוך הוא לא מצפה מהאדם יותר מיכולתו. כל אחד, אם כן, קיבל מה שהוא מסוגל לעשות לפי הכוחות שלו ולפי גם כן הנטיות שלו. עכשיו, כדי להצליח בהגשמת הייעוד, התורה אומרת לנו שהאדם
שונה מהבהמה, בדבר מאוד מאוד מיוחד, שהוא קיבל כעזר, האישה, כמו שכתוב בתורה, אעשה לו עזר כנגדו. האישה אמורה להיות העזר שהיא תעזור לו בהגשמת הייעוד שלו. ולכן שימו לדבר מעניין מאוד, שבריאת האדם שונה מאוד מבריאת הבהמה והחיה. אצלהם, אצל החיות, יש זכר ונקבה, נבראו כל אחד לחוד. נכון? הנמר והנמרה. אבל איך זה היה אצלנו, אצל בני האדם? האדם נברא, ולאחר מכן אומר הקדוש ברוך הוא, לא טוב להיות אדם לבתו, אני גם אביא לו אישה. איך, מאיפה הוא הביא אישה? מהצלע. ממנו, מהאדם עצמו הוציא את האישה, הוציא את הנקבה. משונה. אצל כולם זכר ונקבה, אבל אצל האדם הוא מוציא את הנקבה מהזכר. מה אתם אומרים? פעם חשבתם על זה? מדוע זה כך? מדוע הקדוש ברוך הוא עשה את האדם שונה מהבהמה וחיה, שהנקבה והזכר למעשה, כפי שכתוב בקבלה, היו ביחד, עד שיפריד ביניהם. הוציא את האישה, הוציא את הנקבה מהזכר. מה זה בא, מה זה אמור להזכיר לנו? דבר חשוב מאוד. זה אמור להזכיר לנו, להזכיר לאדם שתמיד יחסר לך דבר. כל זמן שאתה רווק, אתה תרגיש באיזשהו שלב מן החיים שחסר לך משהו. ומה חסר לך? אותו דבר שנלקח ממך. בעולם הנשמות כתוב בזוהר שהזכר ונקבה הם באמת אכן אחד. הם אחד, זאת אומרת יחידה אחת. והזכר בדרך כלל יורד לעולם לפני הנקבה, ולכן הגבר בדרך כלל, במרכאות, יותר מבוגר מאשתו. ויש כאלה ששואלים, טוב, אם אשתי יותר מבוגרת, סימן שלא התחתנתי עם הבת זוג שלי? אם היא יותר מבוגרת? לאו דווקא. יש יוצאים מן הכלל. יש נשים שהזדרזו פשוט, וירדו לעולם. יש כל מיני חשבונו, אבל בדרך כלל הזכר יורד לעולם לפני הנקבה, ולכן הוא יותר מבוגר מהאישה. יכול להיות בכמה חודשים, יכול להיות בכמה שנים. אבל למעלה בעולם הנשמות הם יחידה אחת. כמו שבעולם הנשמות הם יחידה אחת, אומר לנו התורה שגם כן מבחינה פיזית הם אמורים להיות אחד. אם מדובר בבת זוג האמיתית, אז היא נלקחה ממנו. כמו שהיא נלקחה ממנו בעולם הנשמות, אז גם בעולם הפיזי זה אדם אחד. אם זה הבן זוג והבת זוג האמיתיים. ובאיזשהו שלב הוא אמור להרגיש שחסר לו משהו. כלומר, הקדוש ברוך הוא רצה תמיד שאדם ידע שלא טוב להיות האדם לבדו, אל תחיה לבד. אל תחשוב שאתה יכול להסתדר לבד, לא תוכל להסתדר. יש כאלה שאומרים שהם יכולים, אבל זה לא נכון, זה לא אמת. האדם לא יכול להסתדר. אתם תבינו עוד מעט, כי ישנם כוחות לאישה שאין לה גבר. ובאיזשהו שלב הוא מרגיש שחסר לו את הכוח הזה שיש לאישה, והאישה גם מרגישה מאוד, עוד יותר מהגבר, שחסרה לה משהו. כדי שלא ירגישו שאפשר להסתדר ככה מבלי זה. אי אפשר. לכן זה נלקח מהאדם, לאחר שהוא נברא, נלקח ממנו כדי שהוא ירגיש חסר, כדי שהוא ירגיש שמשהו ששייך לו, שפעם היה שלו, לא נמצא אצלו. ואז הוא יחפש, ובעזרת השם בשעה טובה הוא ימצא אותה. והקדוש ברוך הוא כמובן, הוא זה המשדך, המזווק בין שניהם, ואם הם זוכים, הם פוגשים אחד את השני. אם הם לא זוכים, אז הם נתקעים, וכל מיני דברים קורים להם. אבל בעזרת השם, אם הגבר והאישה זוכים, אז אין סיבה מדוע הקדוש ברוך הוא לא ירצה שהם יפגשו אחד את השני. כמו שהגבר אמור להרגיש חיסרון, התורה גם מזכירה לו, תשמע, האישה הזאת זה לא סתם נקבה שתביא לך ילדים, כמו אצל הבהמות והחיות, כלי לוולדות, לילדים. נכון שהנקבה יש לה גם תפקיד, היא זו שעוזרת לבת הילדים, היא האימא, אבל זה לא רק זה, אל תחשוב שהאשתך זה כמו כל נקבה אחרת. יש פה עוד סיבה נוספת, מדוע האישה לחוד. שתדע שמה שיש לך אין לה, מה שיש לה אין לך. כלומר שאתה משלים אותה והיא תשלים אותך. כך כתוב בספרי הקבלה, שהגבר, בזיווג האמיתי, הגבר משלים את האישה במידות, בתכונות שחסרות לה, והיא תשלים אותו. ואחד עוזר לשני. איזה כנגדו, הכוונה שאחד משלים את השני. ולמעשה בפגישות, כשהגבר והאישה יוצאים ביחד, לאחר כמה פגישות, אפשר לפעמים להרגיש, איזה יופי, היא משלמה אותי בדיוק איפה שאני חסר. היא עצבנית ואני רגוע. נכון? למשל. אוי ואבוי עם אחד קמצן ואחד פזרן. זה לא בדיוק משלים, זה כבר מתנגש, זה כבר לא טוב, נכון?
להשלים הכוונה, לא כמו שאומרים באנגלית, opposites attract. Opposites that need each other. אחד שצריך את השני, לא סתם opposites. אז למעשה, בן זוג, בן זוג אמיתיים, מרגישים את זה במשך החיים, רואים את זה. מישהו כנה, fair, הוא באמת מודה, כן? היא משלימה אותי, והיא אומרת, כן, הוא משלים אותי. אבל לפעמים יש כל כך הרבה מריבות וחיכוכים ביניהם, שהם לא בכלל מתייחסים לדברים שכן יש להם במשותף, שכן מקשר ביניהם. הלוואי האנשים היו באמת מתמקדים יותר בדברים המשותפים להם, ולא בדברים הלא משותפים. נכון? אבל יש אנשים שדווקא אוהבים להבליט את השלילי ולא את החיובי. למה שתגיד עליה או עליו כזה וכזה וכזה? למה שלא תגיד שהוא כזה וכזה? את הדברים היפים. אז בזיווג אמיתי ישנם הרבה דברים שמקשרים ביניהם. זיווג שהוא בכל זאת אנשים שהתחתנו ויש להם ילדים והם לא מתאימים, צריך להבין שיש פה תיקון, חשבון משמיים. מדוע דווקא דרך החיבור הזה בין הזכר והנקבה, דווקא זה, היו צריכים כנראה להיוולד, הילדים האלה. מה הם אשמים, נכון? יש חשבונות. אבל אין ספק שכשהזיווג הוא אמיתי, הוא טוב. הוא מתחבר מצוין כי אחד משלים את השני. עכשיו, מכיוון שאחד משלים את השני, הגבר יש לו כוחות שאין לאישה, ולאישה ישנן דברים שאין לגבר. למשל, הגבר הוא יותר שכלי. זה לא אומר שלאישה אין שכל. שתבינו טוב, אני עכשיו עומד להגיד לכם כמה דברים, אבל אני לא רוצה שתבינו אותי לא נכון. אז אם יש לכם שאלות, תשאלו. הגבר הוא יותר שכלי, כלומר, הכוח, השכל אצלו הוא יותר מפותח נגיד. הכוח הזה יותר עובד אצלו, ולכן הוא זה שיש לו את הדחף לנדוד למרחקים אם צריך להביא פרנסה לביתו. השכל הלוגי אומר את זה. ועל האישה יש לה את הכוח הרגשי יותר. היא האימא, היא המטפלת, היא הדואגת, לא שהאבא לא יכול להיות רגשי. יש הרבה גברים שמאוד רגשיים, מאוד אוהבים את הילדים, ממש כמו אימא, נכון? אבל זה לא הכוח הגברי שלהם, זה לא הכוח של הגבר, נכון? אז לכן אחד משלים את השני, הגבר לא קיבל את כל הכוחות שיש בעולם, וגם אישה לא קיבלה, כל אחד קיבל את החלק שלו, וביחד הם משלימים. אם האדם היה לו את כל הכוחות, גם השכלי, גם הרגשי, אני חושב שהוא היה מתבלבל, אני חושב שהיה מתוסבך, מתוסכל. לא היה יודע איך לתפקד טוב. הקדוש ברוך הוא חילק את כל התפקידים וכל הכוחות. זה יותר קל שכל אחד יעשה את העבודה שלו. אם הגבר היה צריך לעשות הכל, האישה הכל, זה היה יותר מדי קשה. העבודה הפיזית וגם עבודה נפשית, אז הוא חילק. ובין שניהם הם משלימים אחד את השני. ולכן הגבר יש לו את הכוח לצאת ולנדוד, והאישה קיבלה דבר שאין לו כל כך הרבה לגבר. מהו? בינה יתרה. שמעתם? לאישה יש בינה יתרה. לא כתוב שכל, לא כתוב חוכמה, כתוב בינה יתרה. מה זה בינה? יש לה כזה חוש אינטואיטיבי כזה, מפותח יותר מהגבר, והיא קולטת דברים שהגבר לא קולט. הנה, אמרנו שלגבר יש דברים מסוימים, אפשר לדבר על האישה. למשל, אתם מזמינים, הגבר מזמין את החבר שלו שהיה איתו בצבא. חבר טוב בצבא, אתה זוכר אותו עוד מילדות, איזה יופי, הייתם חברים טובים, אתה מזמין אותו לשבת, ואשתך אומרת לך, לא נראה לי, לא טוב, אל תעיז להיות שותף שלו. מאיפה את יודעת בכלל, מאיפה את מכירה? אני גדלתי איתו, הייתי בצבא איתו, לא משנה, תקשיב לה, היא יודעת מה שהיא אומרת. היא נכונה בבינה יתרה, יש לה חוש כזה מפותח, שהיא צודקת. כך כתוב בגמרא, שאם האישה אומר לך דברים מסוימים, תקשיב לה. דברים אחרים, לא, תלוי מה זה, נכון? אבל בדברים מסוימים, שזה תלוי בבינה היתרה שלה, שהיא קולטת משום מה, יש לה איזה פה הרגשה לא נעימה, קח את זה ברצינות, אם לא אתה תתחרט. אז לכן, היא, יש לה את הכוח הזה, מה שאין לו. עוד דבר, האישה, אמרנו שהיא נבראה מהאדם, איזה חלק מהצלע. ומכיוון שהיא נבראה מהצלע, שהוא קשה, צלעות, נכון? הן קשות. אז לכן היא יכול... הצלעות קשים, לכן האישה מסוגלת לסבול את ה... צלעות קשות. צלעות קשות? כן, כי יש לנו כמה צלעות. צלע אחת. צלע אחת, נכון. בסדר? צלעות קשות. אז מכיוון שהאישה נבראה מהצלע הקשה, היא מסוגלת יותר לשאת בעול ההיריון,
ובלידה. אוי ואבוי אם הגבר היה צריך לעבור לידה, אתם יודעים מה זה? שהגבר יעבור לידה הוא לא היה מסוגל לזה. בהיריון? בכלל לא. הוא לא היה מסוגל לסבול את הכאבים. לא היה מסוגל לסבול את הכאבים. האישה מסוגל, למה כך כתוב בספרים שהיא נבראה מהצלע? היא מסוגל, יש לה כוח, כוח לסבול את הסבל הפיזי, אבל לא את הסבל הרגשי. אז אם יש פה חס ושלום בעיה רגשית, היא נשברת. כל זמן שמדובר במשבר רגשי, האישה לא מסוגלת. כל כך, אז תזכרו אותו מה שאני אומר, כל מה שנוגע לרגש, היא נשברת, כל מה שנוגע לסבל פיזי, היא מסוגלת לסחוב. עכשיו, אז מה ראינו עד כאן? שאין פה שום אפליות, נכון? כי השם חילק את התפקידים לפי היכולת הטבעית של האדם, של הזכר ושל הנקבה, ולכן, נקודה, שניהם חשובים, שניהם תורמים, שניהם שווים, אבל לא זהים. זהו. אז אנשים מתבלבלים בין שווי, בין שווים לזהים. אני חושב שכולכם תסכימו שהם לא זהים, נכון? בכלל לא זהים. שווים כן. שתדעו לכם, ואני חוזר על זה עוד פעם, ואני מדגיש שהיהדות כן אומרת וטוענת שהזכר ונקבה שניהם שווים, שניהם חשובים, שניהם תורמים, equal, אבל לא זהים. ומכיוון שהם לא זהים, אז לכן קיבלו כל מיני תפקידים שמתאימים להם לפי הכוחות שלהם. בסדר? עכשיו, נראה כמה דוגמאות מהתורה, ונבין אותם לפי מה שהסברנו עד כה. התורה מצווה לגבר לצאת להילחם. יבואו נשים, אני גם רוצה. התורה מצווה לגברים, כי זה הטבע שלהם, להילחם ולצאת, ויש כל מיני קשיים ולחצים במלחמה שהאישה לא כל כך מסוגלת לעמוד בהם. ולכן התורה מצווה. כמעט בכל מקרה, חוץ ממצבים שממש סכנת נפשות, האישה נשארת בבית, דואגת לבית ולילדים, הגבר יוצא ונלחם, נכון? מובן? דבר אני חושב די פשוט. מה עם שופטים? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ציווי שהאישה לא יכולה לשפוט, להיות שופטת. הגבר שופט. למה? מה הסברנו קודם? יש לו את הכוח השכלי, ואת הכוח הזה אנחנו צריכים כדי לנתח לעומק את הדברים, וזה דבר ששוייך יותר לגבר, זה לא אומר שהאישה לא חכמה, וזה לא אומר שהיא לא מסוגלת. מי היה שופטת בעם ישראל? תורה. תורה, לא רק שופטת, נביאה. אז הנה, לכאורה סתירה למה שאני אומר, אבל זה לא סתירה. זה רק מראה לכם, הפוך, שזה מחזק את מה שאני אומר, שאישה כן מסוגלת, אבל לא כל אישה. אז לכן התורה אומרת, תשמע, זה לא דבר ששייך לה, זה לא דבר שהיא יכולה באמת להעמיק כל כך, ולא דבר שהיא כל כך רוצה, אבל אם עם ישראל כולו קיבל אותה, כי היא חכמה, והיא יודעת, והיא הוכיחה את עצמה, והיא גם נביאה, כלומר שאלוקים מסכים איתה, שמשרה עליה נבואה, סימן שהיא מסוגלת. אבל יש בבית הדין העליון, יש נשים, סופרים קורט, יש לך נשים. כן, לפי איזה חוקה? ובארץ גם כן יש לך אנשים. כן, אבל בארץ איזה חוקה יש? של הטורקים ושל האנגלים, לא של התורה. לא, אבל יש לה את האפשרות, אבל תכוון, יש לה את האפשרות. כן, לפי החוקה שיש היום בארץ, אבל לא לפי חוקת התורה. התורה אומרת שלא, שזה לא מקובל. ויש, דרך אגב, אני רק מביא לכם הסבר אחד פשוט יותר, וישנם הסברים נוספים. מדוע אישה לא, בדרך כלל לא נכללת, או לא נותנים לה את הג'וב הזה, את התפקיד הזה להיות שופטת. לא שהיא לא מסוגלת, אבל הגבר יש לו יותר את הקור רוח הזה, שצריך אותו בשיפוט. אותו דבר עם עדות. עדות דומה לשיפוט. האישה עלולה להוסיף, לדמיין, להגזים. זה הטבע שלה, לפי התכונות שלה, הנשיות. ולכן זה לא כל כך מתאים לעדות. חוץ ממקרים מסוימים, שחזל אומרים לנו, מותר לסמוך על עדות האישה. גם היא יכולה, אפשר לנו לסמוך עליה. למשל, אישה שבאה מחוץ לארץ, חוזרת מאירופה, היא נסעה לטיול עם בעלה. נסעה לטיול עם בעלה לסקנדינביה. חוזרת לארץ, היא אומרת, בעלי נפטר. נאמין לה או לא נאמין לה? מה אתם אומרים? זה, אתם יודעים שזה קצת בעייתי. מה קורה אם היא מתחתנת, ואחרי זה בעלה מופיע? מה? אז יש פה שתי בעיות. קודם כל, אם היא הביאה ילדים מבעלה השני,
אז הם ממזרים. יש את איש, אישה נשואה, נכון? בעיה שנייה שהיא תהיה לה, היא עלולה להסתבך. אם בסוף בעלה הראשון מופיע, הוא לא מת, כמו שהיא אומרת, היא חייבת להתגרש מבעלה הראשון וגם מהשני. אין ראשון ואין שני, היא הפסידה את שניהם. אז אומרים חז"ל, אנחנו נאמין לה ונסמוך עליה, כי כנראה בדקה טוב טוב חקרה, כי היא לא רוצה להסתבך, היא לא רוצה להפסיד. אז לכן בדבר הזה אנחנו נאמין לה ונסמוך על העדות שלה, למרות שהיא נוגעת בדבר, היא נוגעת בדבר. בלי להביא הוכחות? בלי להביא הוכחות, כן. מתי אנחנו צריכים קצת הוכחות? בא איזה גוי אחד מסיע לפי תומו, ראיתי את בעלך. איזה חולצה, איזה מה סתם אומר, למה שנאמין לגוי? אבל יש פה דבר שאמרו חז"ל, כשמדובר בעגונות, ועוד מעט נדבר קצת יותר על עגונות, על הבעיה שלה, אתם יודעים מה זה עגונה? אישה תקועה, אלה הנשים שהיו נשואות לאלה שהיו בדקר. אתם זוכרים את הדקר? עד לא מזמן היו עגונות, כמו עוגן, לא יכולות להתחתן, אולי הבעל יופיע, נפל לתוך הים, ואולי עלה בקפריסין. מתי אם הגבר טובע בים, אנחנו יכולים להעיד עליו שהוא מת? כשזה מים שיש להם סוף. מים שיש להם סוף זו הגדרה של מים שאני רואה את הסוף. טוב, הוא לא עלה אחרי 15 דקות, הוא מת. אבל מים שאין להם סוף, אני לא רואה את הסוף שלהם, ייתכן שהוא ירד פה והוא עלה שם. הכל יכול להיות. תארו לעצמכם שאישה באה לארץ, חושבת שבעלה לקחו אותו לאושוויץ. והיו מקרים כאלה, פתאום אחרי 20 שנה הוא מופיע, לא, ברוך השם, ניצלתי ברגע האחרון מתאי הגזים ועברתי לאוסטרליה והיא עברה לאמריקה, בכלל לא היה קשר ביניהם. אוי ואבוי, אבל חז"ל רצו להקל על עגונה ולא רצו להקשות עליה, רצו להקל ואמרו, אם היא אומרת או אם יש איזה עדות או משהו, הוכחות, משהו, אנחנו נסמוך על זה. אבל זה שוב, זה צ'אנס ולכן זה לא פשוט, אישה עגונה זה לא פשוט. אז לכן, בעדות בדרך כלל לא מקבלים עדות של אישה, מכל מיני סיבות הקשורות יותר לטבע שלה, אבל במקרים מסוימים כן. אבל זה לא בסדר. למה לא בסדר? הם קבעו שזה לא תמיד... I categorically reject a woman different from a man. היא לא different, אנחנו אמרנו שזה פשוט יש לה כוחות אחרים. זו עובדה, זאת המציאות. לא, זה חשוב מאוד. לא נכנס לוויכוח. זה לא ויכוח, חשוב... אתה פתחת את זה, אבל אני רק רוצה להגיד... חשוב ללבן את הדברים שתבין, לכן התחלתי עם ההקדמה שלי שהם שווים, אבל הם לא זהים, נכון? הם לא יכולים להיות שווים, אם הוא יכול לגרש אותה, והיא לא יכולה לגרש אותה. אנחנו נגיע לזה. לנקודה של הגירושים אנחנו נגיע לזה. אני רק רוצה להטיף לך אחד. כן. אני לא יודע מתי הפעם האחרונה אתה היית בבית דין פה בארצות הברית. כן. על ישראל. כן. בשביל מה ששנה. אתה הולך לבית דין עכשיו, אוקיי? אני פעם האחרונה הייתי בחבר מוגבאים. כן. השופט היה שופטת, הסנגור היה סנגורית. נכון. הקטגור היה קטגורית. אפילו השוטר היה שוטר. בסדר, זה לא חוקה שלנו. כולם היו נשים. ביקרון, ביסטגנו ובווימן. וגם הפושעת. זה היה גם מדובר בפושעת? זה היה מהפושעת, זה לא פושע. זה היה פושע. מה שנתנו לנו. שוב. אני רוצה להגיד לך שהשופטת הייתה... חכמה גדולה מאוד. יכול להיות. היו כאלה. והוא קיבל את מה שהיה מגיע לו. יופי, אני לא... אני מסכים. יכול להיות, מאוד יכול להיות שהאישה חכמה יותר מכל הגברים בבית המשפט, אבל עם כל זה, התורה אומרת שזה לא מתאים לה. נכון? ישנם יוצאים מן הכלל, כמו שבכל דבר יש גם גברים שלא מתאימים. אבל לפי חלוקת התפקידים, שוב, לא מדובר בזה, הם לא זהים, הם שווים, כולם קיבלו תפקידים. הגבר לא קיבל דברים מסוימים שהאישה קיבלה, נכון? יש כל אחד קיבל תפקידים. אז לכן לא מדובר פה על אפליה, מדובר פה על חלוקת תפקידים מכל מיני סיבות. עוד דבר. זה ההגדרה שלך, מה זה לא אפליה? נכון. אתה מגדיר את זה בצורה, אתה מגדיר אפליה בצורה אחרת. איך אני מגדיר אפליה? אני השתמשתי, סליחה, השתמשתי במילה אפליה כי יש כאלה שאומרים שזה לא פייר. ואני פה מוכיח שזה לא שייך לפייר. הפוך, זו טובה. טובה, התורה עשתה טובה לאישה וטובה עשתה לגבר, שנתנה להם את התפקידים המתאימים להם. ולא דווקא... כבוד הרב, you are a reverse engineering detail. אני ניהלתי 177 אנשים פעם אחרונה שאני פרקתי, אוקיי? אני רוצה להגיד לך שהתפקידים הגבוהים, אוקיי? בין אנשים ובין הגברים בהנדסה, אוקיי? חולקו כמעט שווה בין אנשים והגברים.
אתה לא יכול לשכנע אותי, כבוד הרב, אוקיי? שלאישה יש שכל אחר מה שלגבר. אם היו מהנדסות נהדרות, הם העיפו רקטות כמו אני לא יודע מה. וידעו כל דבר קטן. אני לא אמרתי שהאישה לא מסוגלת. שוב, אני אמרתי שהאישה יכולה להיות חכמה. אנחנו מדברים על העולם של היום. העולם של היום גם כן. לא העולם, כמו שאתה... אתה מסכים שהאישה לא בנויה כמוך, לפחות פיזית? כן. יותר טובה. נכון שהיא לא בנויה כמוך? תודה לאל. אז רק רגע, אבל זה לא פייר. האישה בנויה. זה לא פייר, יש פה אפליה. למה האישה לא יכולה להיות בנויה בדיוק כמו הגבר? אנחנו מדברים פה. פיזית. לא, לא, אני התחלתי עכשיו עם פיזית. אתה מסכים? אתה משנה את הנושא. לא, אני לא משנה את הנושא. אנחנו דיברנו, רק תחליט. אז אני אמרתי לך עכשיו פה נקודה חשובה. תשמעו טוב. אני מביא לך הוכחה, על פי התורה, לא על פי מה שהולך בשטח, כי כמו שיש הבדל בגוף הפיזי בין הגבר לאישה, אז תקבלו את זה, תקבלו את זה, כי אתם לעולם לא תהיו פסיכולוגים כמו בורא עולם, שיש גם כן הבדלים בתחום הנפשי בין הגבר לאישה. זה הכל, יש הבדלים נפשיים. אנחנו פשוט רוצים להגיד שכולם שווים. הם שווים, אבל הם לא זהים. ומכיוון שהם לא זהים, התורה מחלקת פה תפקידים. והתורה אומרת ש... אני מבקש לשאול אותך שאלה. כן, כן. האם אתה היית מסכים לעבוד בשביל אישה? כן, אין לי שום בעיה עם זה. אוקיי, בכל מה שרציתי לדעת. בכלל לא, הפוך. הפוך, לפעמים... אין פה טענה שהאישה נחותה או רמה מהגבר. לא, לא, חסוש, כן. יש פה טענה רמה לאישה נחותה. האישה לא נחותה, בכלל. יש הבדל מאוד מהותי. כן, יש כאלה ש... יש כאלה שמבינים את זה כאילו פה יש פה מישהו נחות. לא, כולם שווים אבל לא זהים. עכשיו... עוד נגיע לאפליה. כן, עוד מעט נגיע לזה, כן, כן. עוד מעט נגיע לזה. זה פשוט, צריך להבין את זה פה. לא מדובר פה בשום אפליה. מצוות עשה שהזמן גרמה. האישה לא מצווה בכל המצוות. מצוות לא תעשה, זאת אומרת, לא לאכול טרף, ולא לאכול חמץ בפסח, ולשבות במלאכה, בשבת, כמובן שאישה כמו גבר, כולם חייבים במצוות. אבל יש מצוות עשה שהזמן גרמה. הזמן גרמה, הכוונה שהזמן גורם שהם יבואו. תפילים מניחים רק ביום, נכון? תקיעת שופר, מקרא מגילה, זה מגיע הזמן שלו, ואז מקיימים את המצווה, זה תלוי בזמן, בזמן מסוים. כל מצווה עשה, עשה, כלומר לעשות, שתלוי בזמן מסוים, האישה בדרך כלל פטורה. עכשיו, למה? כי האישה כפופה לבעלה. האישה צריכה לדאוג לבית, אומרת התורה, את לא חייבת במצוות, כי יהיה פה קושי מסוים, גם את זה לעשות וגם את זה לעשות. מה זה? היא לא חייבת, נכון? זה מצוות עשה שהזמן גורם לכך, ולכן אם היא רוצה לקיים, בסדר. היה לי סבתא של סבתא שלבשה ציצית. כן, כן. מותר לאישה? מותר, כן. אבל היום פשוט יחשבו שהיא רפורמית. נכון? היום יחשבו כי פשוט הם לקחו על עצמם לעשות כל מיני מצוות. אבל אין בזה שום איסור. אין בזה שום איסור. היא רק פטורה. היא לא חייבת בזה. למה? כי היא כפופה לבעלה. אומרת התורה, האישה כפופה לבעלה, בעלה צריך אותה, הוא יכול להגיד לה, אני צריך אותה. לא, אני עכשיו רוצה להתפלל. אתם מבינים מה הבעיה פה? אומרת התורה, לא, את כפופה לבעלך, התורה מעוניינת בשלום בית, נכון? עם כל הכבוד שאת רוצה, אבל תדעי לך, שלום בית קודם, הבית קודם, הילדים קודמים, את פטורה פשוט. אז לכן, אל תעשי טובות לאף אחד. את פטורה מפצות הזה של זמן כרגע, כי יש לך עוד תפקיד לעשות את רצון בעלך, נכון? ולכן היא פטורה. מה עם ציבור? מה אם האישה רוצה להיות חזנית, לקרוא בתורה? אין בזה איסור. התורה פשוט רוצה פה את טובת כולם. היא רוצה קודם כל, בכל מה שנוגע לדברים בציבור, שיהיה פה צניעות. אם האישה תתפלל אל יד בעלה, זה יפריע לבעלה. הגבר כשהוא בא להתפלל בבית כנסת, למה יש מחיצות אצל אלה ששומרים את המסורת נכון? כדי שהגבר לא יסתכל על אנשים. אתם יודעים מה זה עושה לגבר, במיוחד שהוא עוד צעיר, נכון? שהוא מסתכל על האישה, הוא לא יכול להתרכז בתפילה, הוא מתבלבל. אז התורה עושה לנו פה טובה, כדי לא להפריע לנו, כדי לא להפריע לגבר, שיוכל לי באמת להתרכז להתפלל, תשב עם אשתך במסעדה, בבית, כמה שאתה רוצה. אבל כשתבוא לתפילה, תשב לבד. שים מחיצה, אל תסתכל מה שהולך שם. מה בקשר לאוטובוס בירושלים?
מה יש להם האוטובוס בירושלים? כמה היא חייבת ללכת אחורה? עכשיו בוא נשאל אותך שאלה. באוטובוסים, באוטובוסים יש בעיה יותר חמורה. הגבר צריך לשבת על יד אישה, זה צמוד מאוד. אתה מבין? זה קצת בעייתי. זה יכול להרוס משפחות. הקשר, הקרבה הזאת. אז לכן אני מסכים שאולי יש דברים לפעמים שמגזימים יותר מדי, אבל צריך לי זהירות בזה. וכל מה שנוגע לצניעות צריך המון זהירות, כי היצר של אדם משתולל. לפעמים, ויש כאלה שהיו חזקים מאוד באמונה שלהם, הדוקים, אבל כשהגיע לתחום האישה, לדברים האלה, הם נכשלו. גם צדיקים, גם גדולים מאוד. אז לכן... למה הייתה יושבת מאחור ולא הגבר? מספיק עם שאלות, פליז. לא, אני מסכים שהיא תשב מקדימה והגברים מאחורה. זה אני כבר לא יודע איזה סידור עשו שם בארץ. אבל העיקר שיהיה הפרדה ביניהם. טוב, אז בציבור, כל הסיבה מדוע לא מתפללים ביחד, מדוע אישה לא קוראה בתורה בציבור, מדוע היא לא חזנית, לא כי היא לא מסוגלת, יש לה קול יפה, היא מסוגלת מאוד, אבל מה, זה בעיה, זה לא צנוע, זה לא דבר מקובל שהאישה תהיה ביחד עם הגברים. אז להפריד, רק להפריד ביניהם בזמנים מסוימים של קדושה, של תפילה, זה דבר שמאוד מאוד לוגי מקובל. עכשיו ניגש לירושה. כתוב בתורה, הבנים יורשים ולא הבנות. יבואו היום אלה שלא למדו את התורה, זה לא פייר. זה לא פייר, יש שוב אפליה, הבנים יורשים ולא הבנות. יש לך מזל שאין לך בנות. אבל משה, משה. עכשיו, בוא נדבר קצת על מה שקורה היום, במציאות. אבל אם היו לי בנות, הם היו מקבלות את החריטרים, אתה יכול להיות מאה אחוז. נכון. כי היום... אני אסביר את עצמי, כי אולי אני יענה לכם על השאלות שלכם גם ככה. היום כל אבא ואמא שבאמת אוהבים את הילדים שלהם רוצים לעזור לכל ילד, ובדרך כלל לא נותנים לילדים, לילד הזה יותר, יש כל מיני סיפורים וכל מיני מקרים ספשייל, אבל בדרך כלל כולם שווים. אבא ואמא מותר להם לתת מה שהם רוצים, כמה שהם רוצים, בתנאי שהם לא עושים את זה כירושה. כדי לא לעבור על הציווי בתורה, שלמשל לבחור צריך לתת פי שניים. בחור? שמעתם? מקבל פי שניים. כן, הבחור מקבל פי שניים. זה ככה התורה אומרת, הבחור מקבל פי שניים. מתנה. מתנה. עכשיו, אבל היום כמעט 99% לא עושים את זה. מי שלא עושה כך צריך רק להיזהר שזה לא יכתוב בצוואה שלו, שבירושה הוא נותן לכולם שווה, כי הוא הולך נגד מה שכתוב בתורה. אז מה עושים? הוא נותן מתנה בחיים שלו. אני רק רוצה להזהיר אתכם, שמי שנותן מתנה בחיים, שלא ייתן הכל. כי אני שמעתי, אצלי בבית ישב אחד שבכה לי, נתתי הכל לבת שלי, והבת שלי והחתן שלי זרקו אותי מהבית. מגיע לו. כן, אתה צודק. טיפשות. לא עושים את זה. אל תיתנו את הכל בחיים. אבל מי שרוצה לתת מתנות, יכול לתת כמה שרוצה, מתי שרוצה. בתור מתנה, לא בתור ירושה. נחזור אבל למצווה של התורה, מדוע הבנים יורשים ולא הבנות? כי הבן, א', הוא זה שמפרנס, הוא זה שדואג. הבת תתחתן, יהיה לה בעל משלה, שידאג לה. אתם מבינים? בחוץ מזה, הבן, בדרך כלל הבנים, ממשיכים בעסק של האבא. ממשיכים עם אותו ראש של האבא. יבואו חתנים ויגידו מה לעשות? התורה לא רצתה שיכנסו פה הגברים, שיתכן שבאו מאיזה מקורדיסטן עם ראש אחר לגמרי ויגידו לבנים מה לעשות עם העסקים, כולנו שווים פה עכשיו. לא, מה היה? אתה לא בכלל לא שייך לזה, אתה חתן, אתה לא בן. הבנתם? אז בגלל זה, וגם בגלל שהבן מפרנס ולא הבת מפרנסת, לכן הבנים מקבלים את הירושה, הבנות כבר הסתדרו עם הגברים שלהם. אבל כל זמן שהבנות לא התחתנו, הבנים צריכים לדאוג לבנות שהתחתנו, כלומר ההוצאות, כל מה שדרוש להם כדי להתחתן, עד שיסתדרו, הם כן צריכים לדאוג להם. אבל מבחינת הירושה, הכסף, העסק, זה הבנים יורשים. הבנתם פה קצת את הלוגיקה? כן? יש רק בנות. אם יש רק בנות, אז הבנות מקבלות. נכון? כן, כולם אותו בנות. עכשיו, מה קורה היום? היום כולם נותנים אותו דבר לכולם כמעט, כולם. לא חייבים לעשות... מה זה? היום הבנות מפרנסות גם? תספר את הסיפור של בנות צלופחד. בנות צלופחד, לא היו בנים, הם קיבלו את הירושה. הם שאלו באמת, זה לא פייר.
נכון? אז הם קיבלו את הירושה. שם הייתה בעיה אחרת גם כן, כנחלה עם השבט, כן, שזה לא יעבור לשבט אחר. טוב, הגענו לעגונות. עגונות. זה לא פייר שאישה תהיה עגונה, שאסור לה להתחתן עד שאנחנו מבררים את, אם אכן בעלה מת או לא. מה, היא תהיה תקועה 20 שנה? כן. לצערנו כן. כי מה הבעיה פה? כל הבעיה של עגונה, מדוע לא נותנים לה להתחתן על ספק? כי אם בעלה באמת עוד נמצא בחיים, זה מביא לממזרות. והתורה רוצה באמת להציל את העם היהודי מממזרים, ולכן אומרים, אין ברירה, אנחנו חייבים לחכות עד שהדברים יהיו ברורים, ואם לא, אז היא לא יכולה להתחתן. אתן לכם דוגמה טריה. אלה שהיו בקומה 111, ב-Twin Towers, מגדלי התאומים, יש כאלה שאנשים לא יכלו להתחתן עד שמצאו די.אן.איי, עד שמצאו משהו שבאמת הוא נפטר, עד שהייתה איזו הוכחה, עדות, אני ראיתי אותו, הוא היה שם והוא לא יצא. כי אולי הוא יצא, נכון שהוא עבד למעלה, אבל הוא, אולי הוא הספיק לרדת בזמן, והוא ברח והוא לא חזר, נכון? לך תדע 100%. לא, אני אגיע לזה, למה אי אפשר לעשות לה גירושין? אי אפשר, אנחנו לא יכולים לעשות גירושין, רק הבעל יכול לעשות, נכון? אז עכשיו, הבעיה הזאת היא בעיה רצינית, אבל אנחנו חוששים מממזרים. עכשיו, מה אם, למה שלא נכפה על הבעל לתת גט? אתם יודעים שגט צריך להיות מרצונו של הבעל, הבעל צריך חייב להסכים. וגם האישה, היום אחרי חלם רבנו גרשום, שניהם צריכים להסכים. אבל מדין תורה, מספיק שהגבר אומר אני רוצה, וזה לא תלוי בה. אז למה שלא נכפה על הבעל שיגרש? מה יכול לקרות? האישה יכולה להביא עדות שקר. עדים שתם המציאו כל מיני סיפורים שהבעל עשה לה כך וכך, והוא עשה כך והוא רשע גמור, וזה לא נכון. אם אנחנו ניתן כוח כזה לאישה לעשות מה שהיא רוצה לבעלה, זה גם כן יביא לפירוק כל המערכת הנשואים הזה, על פי עדות שקר. ואתם יודעים, עדים יש להם המון כוח, יכולים לשקר ולהרוג בן אדם. אז לכן, בגירושין שזה דבר כל כך קריטי ורגיש, אמרו זה הכל, זה חייב להיות תלוי ברצון ובדעת הבעל. רגע, הבעל לא יכול להביא עדות שקר? כן, הוא יכול להביא עדות שקר, אבל הוא יכול לגרש. הוא יכול, אתה עוד מעט תבין למה יש לו את הזכות הזאת, שהוא יכול והיא לא מסוגלת. כלומר, אם היא הייתה מסוגלת, זה היה יותר בעייתי ממה שאם הוא יעשה דברים, קונצים. כי הוא לא צריך סיבות. הוא אומר, מצאתי בחורה יותר צעירה, יותר יפה. זאת לא סיבה יפה, וזה לא באמת פייר, אבל מותר לו. כן. עכשיו, בית דין, גם אם בית דין יש לו את הסמכות לעשות הרבה דברים, בית דין אין לו את הכוח לנתק פה בין הגבר לאישה, כי הקשר, למעשה קשר הנישואין הוא קשר חזק מאוד, הוא קשר רוחני. מי יזם את הקשר הזה, מי יצר אותו? הבעל והאישה ביחד. אז רק הם יכולים לפרק את זה. אין סמכות לשום, אין כוח לשום בית דין לבוא לפרק דבר שהם בעצמם עשו, דבר שהוא רוחני. ועוד מעט תבינו מה הכוח הזה, מה הקשר, מדוע הקשר הזה הוא כל כך חזק, שרק הבעל יכול לפרק ולנתק את הקשר הזה. עכשיו, אבל רק רגע, לפני שאנחנו ממשיכים, לכאורה זה נראה לנו פה שזה לא פייר, שהאישה הזאת תקועה, היא לא יכולה להתגרש ממנו אם הוא לא רוצה בקלות, היא לא יכולה להתחתן אם הוא לא מופיע. מה קורה פה? מה אתם אומרים? זה נדמה לנו שזה לא פייר פה, כאילו היא תקועה, היא עגונה. אני חושב שאת שאלת את השאלה הזאת, לא? אנחנו מדברים על עגונות, שוב? כן. אותו דבר, גם עגונה וגם אישה שסובלת מבעל שהוא מחליט להתגרש. יש פה כאילו אפליה מסוימת או יותר כוח. אבל יש סיבה שיכולה להתגרש. נכון, אבל אי אפשר לכפות עליו. מה עושים היום בארץ אם הבעל, אם הגבר לא רוצה? לוקחים ממנו את הרישיון נהיגה, עושים לו חיים קשים, אבל אי אפשר לכפות עליו. אם הוא לא רוצה... אבל אין שם אפשר לכפות עליהם היום. היום אי אפשר. אבל אותו דבר, חוק הקפיאה גירושים זה גם לגבי גברים, גם לגבי... כן, אבל אי אפשר, זה לא יהיה גט כשר. אפשר, אני
לא, אי אפשר. ברבנות לא, באזרחי כן. את שואלת באזרחי? באזרחי כן, אבל זה לא יעזור. האישה תקועה, היא לא יכולה, אף אחד לא יחתן אותה. היא תקועה. איזה חוק? שמה? אז זאת השאלה שלי עכשיו, נכון? הגענו לשאלה הזאת הקריטית, שאם באמת מגיע לה והוא אלים, אז באמת מכניסים אותו לכלא, לוקחים ממנו את כל, שוללים ממנו כל, כדי שפשוט לאלץ אותו, אבל לא בכוח. כי אם בכוח, יש כאלה שנותנים מכות אפילו, אבל אי אפשר להוציא ממנו את הגט אם הוא לא נותן. כן. יש הרבה דברים בתורה לטובת האישה. נכון. אבל זה האפליה הזאת שהאישה כביכול, רכוש של הגבר, ורק הוא קובע אם לגרש או לא, כאן צריך לעשות תיקון, שאף אחד לא יודע... תיקון לתורה? לעשות תיקון, לא, שונות אותו היום, כי מה שהיה פעם, היה פעם, אבל היום, אם בא מילולית, יכול לדכא את האישה, והיא לא, ברוך הכל. אז היא גם יש לה זכות להשתחרר ממנו. לא, אין ספק, ברוך השם, היום יש הרבה זכויות לאישה, חוץ אולי מסין, במקומות כאלה. ברוך השם שהאישה יכולה באמת להשתחרר ממנו, כלומר לא לחיות איתו, אבל היא לא יכולה לקבל גט ממנו בקלות. אז בואו נדבר על זה. כן. מה עושים? כן. כן, עושים כל מיני תחבולות או דברים כדי שדברים... מנסים לפתות, לשכנע, נכון? מנסים לפתות, לשכנע. אבל אתה רואה, זאת היא אפליה. אתה כל הזמן אומר, אין אפליה, אין אפליה. זאת השאלה שלי. המילה הגדולה ביותר זו אפליה. נו, זה מה שאני עכשיו שואל. אתה יכול לקרוא לנמר חתול. כן. אבל בכל זאת נמר. כן. זאת השאלה שאני עכשיו שואל. בדיוק. אז פה הגענו למעשה לדבר הקשה ביותר, שהאישה, יש לנו פה אישה שסובלת. בין אם היא עגונה, היא לא יכולה להתחתן, ובין אם היא תקועה, היא לא יכולה להתגרש בקלות. למרות שהגירושים היום הוא יותר אפשרי, אם בכל זאת יש מספיק כוח ולחץ על הבעל, אז בדרך כלל אם הבעל הוא נורמלי, מה לא לסבול? אני יודעים אבל שהאפליה הזאת תוקנה. מה זה? אנחנו יודעים שהאפליה הזאת תוקנה. שאישה לא מקבלת גט, מי כמוך יודע, אז הגבר יכול לעלות את השמיים ולרדת, הוא לא מקבל גט. ויש גם מקרים שהגברים סוחטים את הנשים ככה, אתה יודע את זה. לפעמים אתה קורא על דברים כאלה בעיתונות הישראלית, זה בושה. היום, בדיוק, האפליה תוקנה, בדיוק כמו שגבר יכול לתקוע אישה, אישה יכולה לתקוע גבר, בדיוק באותה מידה. זה לא שום אפליה. אם אישה מסרבת לקבל גט, הגבר יכול לעלות את השמיים ולרדת, והוא לא יקבל את הגט. נכון. אפשר לשנות את זה. בואו תשמעו. לא יכול לשנות. אחד אחד. אלה עובדות, מה לעשות? עכשיו אני אסביר. רק אפשר לשאול את הרב, לא אחד עם השני. לכן אנחנו מסבירים את זה. אפליה? אחר כך. אתה עודד פה אפליה. לא, יש שוב. אתה מנהיג פה מרד. בסדר, בוא נמשיך. אז לכן העליתי את השאלה בדיוק את הנקודה הזאת, שנדמה לנו שיש פה אפליה, כאילו יש יותר כוח או leverage. איך נקרא לזה בארץ? leverage? כאילו יש לו פה יותר... מנוף, כן. מנוף, כן. יותר... והוא מסוגל... לא רק הבעיה של הגירושין, אלא גם הבעיה יותר חמורה ויותר קשה, זה העגונה. מה עושים? אישה תקועה. בעלה לא מופיע וברח. יש כאלה מקרים שברח פשוט ברח. ברח, עזב את הילדים, עזב את האישה, עזב את כל הבית. ואני לא רוצה להגיד... אבל אתם יודעים למי אני מתכוון, יש כאלה שבאים לאמריקה, עושים ילד ובורחים לארץ. נכון? אבל גם את זה יש? כן. בגלל שיש להם שכל. כן, בואו תשמעו. אז מה, האישה... יש להם שכל. האישה תקועה. אז מה עושים? איפה פה הצדק? אז בואו תשמעו דבר שאולי זה נשמע קצת קשה, אבל זאת המציאות. אלמנה זה קשה? אישה אלמנה. זה דבר קשה? כן, גם היום, קשה מאוד. פה זה קשה? לא,
אפשר לתקן את זה? למה לא? להחזיר לה את בעלה שהיא מאוד אהבה. זה רינקר, יצא לחופש. להחזיר לה את בעלה, אבא של הילדים שלה, זה קשה מאוד לתקן. אין תחליף. כמו שאומר הפסוק, שאין תמורה, זה לא פסוק, זה מאמר חז"ל, אין תמורה לאשת נעורים. אישה שגדלת איתה, שהיית איתה הרבה שנים, שהייתה אהבה ביניכם, קוראים לה אשת נעורים. בעניין קוראים לזה משהו sweetheart. נכון? אשת נעורים. דבר קשה, אישה שנייה, אישה שנייה. אלא אם כן, אישה שנייה היא משהו מיוחדת. אז לכן אין תמורה. אז אלמנה זה דבר קשה מאוד. מה אתם, מה עכשיו, מה עם מחלות? יש אישה שסובלת, יש לה איזה מחלה. נכון? זה סבל ואין לזה תרופה. נו, מה אתם אומרים, זה פייר? לא, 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 לא דיברתי על להתגרש מאישה חולה עכשיו, אני עכשיו מדבר על אישה שהיא חולה. היא סובלת מהכליות, היא סובלת מהלב, מהכבד, מהכל היא סובלת. ואין תרופה. זה פייר? למה אי אפשר לתקן פה, לעשות פה איזה תיקון, שיהיה פייר? מה זה? לא הבנת את השאלה? נתת לכם עכשיו פה שתי דוגמאות של אישה שסובלת, סובלת מבעיה חמורה, היא אלמנה, היא התאלמנה, נכון? או שהיא חולה, שאין, ואין תרופה למחלה שלה. אז אני שואל, זה פייר? זה מה שאני רוצה לשמוע, מה זה? זה בידי שמיים. זה בידי שמיים? רק רגע, זה בידי שמיים? מה זה, מה פה? לא, זה תלוי במזל, לא? זה הכל אותו דבר, נכון, מזל, בידי שמיים, גורל, מי שמאמין. או, יופי, באופן, לכן אנחנו נמצאים פה כדי ללמוד מה האמונה שלנו אומרת. האמונה שלנו אומרת. נכון, אז מה קורה פה? הבאתי לכם את שתי הדוגמאות הללו כדי שתבינו שהאמונה שלנו אומרת שאין יישומים בלי עוון, שאין מקרים ויש הכל, ויש חשבונות מלמעלה. כל אישה שסובלת, לא משנה מה הסבל, מה הסיבה, אם אין תיקון לזה, זה מלמעלה. כלומר, שלא נגיד שזה לא פייר, כי הכל פייר מלמעלה, יש חשבון מלמעלה. אבל זה שהיא אלמנה יכולה להינשא שוב. נכון, אבל לא תמיד, בקלות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. אישה אלמנה עם 10 ילדים, מי ייקח אותה? אלמן עם 10 ילדים. גבר שיהיה כבר 11. פיצו. שלא ידבק. טוב. הבנתי שכל העניין הזה, כמה שהוא קשה, אם באמת זה קורה, זה הכל מהשמיים. עכשיו, עוד מעט אתם תבינו, עוד מעט תשמעו, יש מקרה עוד יותר חמור. באמת קשה להבין אותו, אלא אם כן אנחנו מקבלים... אלא אם כן אנחנו מקבלים שזה מהשמיים. אבל לפני שנגיע למקרה הזה, אני רוצה לשאול שאלה. אמרנו שאישה לא יכולה להתגרש לבד. הבעל צריך להסכים. אבל מה, ההפך כן. מדוע שיהיה מותר לבעל לקוף את אשתו, אני מתגרש, בלי שהיא תסכים. לפי תורה, הבעל יכול להחליט, אני זהו, אני לא רוצה. למה הוא כן יכול? כי לפעמים האישה עשתה מעשה, והיא נאסרה עליו. היא בגדה בו. האישה שהלכה, הוא בגדה בבעלה, ובעלה יודע את זה. 100%, אם הוא לא יודע, זה משהו אחר. נכון? אבל אם הוא יודע, וזה דבר שהוכח, הוא לא יכול להגיד, טוב, אני מוחה לה. אסור לו לחיות איתה, הם צריכים להתגרש. חייב? חייב. אבל אם היא לא עשתה את זה, מוגבים רוצה להתגרש, זה עדיין מוגבים רוצה. נכון, אבל אני נתתי לך דוגמה של מקרה, שאם היא תגיד, אני לא רוצה. והוא אומר, אני לא יכול לחיות איתה. אז הוא קיבל, לכן הוא קיבל את הכוח, את הזכות כן להתגרש, כי היא נאסרת עליו. אם הוא בגד, הוא עשה עבירה גדולה מאוד. נואף, בעל לא טוב, אבל, לא, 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 אבל מה? הוא לא נאסר עליה. עוד מעט, אני אגיע לזה, למה לא? יכולים לנצל את זה, לגרש אותה, גם אם לא עשתה שום דבר? הוא אמר את זה בפעם הקודמת. עכשיו תשמעו עוד פעם. עוד פעם, כן. חבר'ה, עוד מעט נגיע לעוד כמה דוגמאות, תבינו. כל בוקר,
לאחר שהבנו פה שיש פה באמת הבדלים בין הגבר לאישה, אנחנו צריכים להבין דבר נוסף. כל בוקר הגבר אומר ברכה שלא עשה אישה. הברכה הכי אהובה על דוד. כי הוא לא מבין את זה. והאישה אומרת ברכה שעשה לי כרצונו. לכאורה, שלא עשה לי אישה, מה קורה פה? אז תדעו לכם שזה חס ושלום לא זלזול, אלא פה הגבר מזכיר לעצמו איזה אחריות יש לו. ברגע שהקדוש ברוך הוא לא עשה אותו אישה, כלומר הוא עשה אותו גבר, אז הוא קיבל עול של תרי"ג מצוות, 613 מצוות שהוא חייב לעשות. כשהוא אומר שלא עשה לי אישה, זה סך הכל, זה לא להשפיל ולזלזל על האישה, הנה היא לא טובה. הפוך, זה רק להזכיר לו עד כמה יש לו תפקיד חשוב, הוא מכובד, ועליו להיזכר מזה, שזה לא סתם, אישה לא חייבת ואתה חייב, זה הכל. כל הסיבה שאנחנו אומרים את הברכה זה להזכיר אותו, כמו אותו דבר שלא עשה לי גוי. אנחנו לא אומרים שעשה לי יהודי. למה שלא אגיד ברוך שלא עשה לי גבר? שעשני גבר. סליחה. הבנתי את השאלה שלו? מאותו סיבה שאנחנו לא אומרים שעשני יהודי. למה לא אומרים שעשני, למה אנחנו אומרים שלא עשני גוי? כי הסברתי את זה בהרצאה הקודמת, לא להיות גוי מספיק, לא להיות גוי מספיק עם האמא היהודייה. ועוד מעט אני אסביר מדוע. להיות יהודי, אדם לא יכול להיות גאה בכך, אלא אם כן חי חיים של יהודי. וזה רק נוכל לשפוט אותו לאחר 120, כשאנחנו הולכים לקבור אותו, הוא היה יהודי. אבל אדם לא יכול להגיד על עצמו כל בוקר, תודה רבה שעשית את יהודי, איזה יהודי? מה, אתה נבלה, אתה לא יהודי, נכון? כי יש אנשים כאלה, נכון? נכון? עכשיו, ילד בן 13 שצריך להתחיל להגיד. הגבר יכול להגיד, ברוך אתה השם לבן שלו, שעשני גבר? איזה גבר, בוא נראה איזה גבר אתה. אתה מתקיים כמו אישה. לא, זה אותו רעיון. אותו רעיון, הגבר לא יכול להגיד על עצמו דבר חיובי אם הוא לא מתנהג ככה באמת. אז הוא אומר, לפחות אני מעריך את זה שלא עשה לי אישה, שנתן לי את האחריות הכבדה והחשובה לקיים את המצוות. זאת כל השם. קשה לקבל את זה. שמה? כי כשאדם מקבל עליך בגיל 13, כשאתה לא יודע הרבה, נכון. כל תורה ומצוות, נכון. אז להגיד את זה בצורה חיובית, לדעתי, לא פחות חזק מאשר להגיד את זה שלא עשה לי אישה. כמו שהוא מקבל עליו הרבה דברים שהוא לא מבין, והוא נכנס והוא נבנה לתוך החיים עם מצוות, כן. שהוא לא מבין. 613 מצוות, אולי הוא לא מבין אף אחד מהם. כן. זה נופל עליו, והוא נבנה. אבל כל העניין שאנחנו אומרים את זה בבוקר, מיד שאנחנו קמים בבוקר, מיד אנחנו מתחילים לקיים מצוות, יוצאים לעבוד, ואנחנו נזכרים שאנחנו לא נבראנו אישה. כלומר שהקדוש ברוך הוא עשה אותנו גבר, כדי שנוכל לקיים את המצוות. אז סך הכל להזכיר לנו להעריך את מה שאנחנו לא, מה שאנחנו כן. זאת כל הסיבה שמדוע הברכה בנוסח הזה. והאישה אומרת, גם שעשני כרצונו, להזכיר לנו שגם לה יש ייעוד ויש תפקיד חשוב שהוא רצה. החליט עליה, שהוא רצה, זה גם לא מקרה שהנקבה, זה גם דבר חשוב, גם שותף חשוב, שעשני כרצונו. כלומר, אין פה שום אפליות, אין פה שום הבדלים והשפלה וזלזול, חס ושלום. סליחה על הפרעה, מי כתב את הברכות האלה? אנשי כנסת הגדולה. ברוח הקודש, כלומר... כולם היו גברים דרך אגב. כן. לא הייתה שם האישה אחת. כן. כל מה שכתוב בסידור זה הכל על פי רוח הקודש, וכמובן מי שאין לו בעיה עם האמונה, אז הוא מבין את הדברים, הוא מקבל את זה, שזה לא סתם, המציאו סתם דברים שאין להם שום היגיון. יש בזה הרבה היגיון ויש בזה הרבה סודות על פי הקבלה, ואנחנו נגיע עכשיו לנקודה הבאה, שאתם תבינו מה ההבדל האמיתי, על פי הקבלה, בין הכוח של הגבר ולאישה. כל זה משהו... רגע, אבל אני עדיין לא הבנתי, אתה יודע למה משהו מה שהסברת? כן, בסדר. למה אישה נשארת עגונה? למה אי אפשר... אז הסברתי... כמה זמן? הסברתי שכל הבעיה של העגונה, וגם זאת שסובלת מבעלה, דומה לזאת שהתאלמנה, או זאת שסובלת מזה מחלה. זה יסורים, זה הכל מהשמיים. אני לא רואה איך אישה שהבעל שלה נעלם, למה היא צריכה להמשיך... זה התיקון שלה. זה התיקון שלה. כמו אישה שיש לה מחלה והיא לא מצליחה
לצאת מזה, אין, נכון? זה התיקון שלה, אז יש תיקון שנקרא אישה אגונה. לנו זה נדמה כדבר שלא פייר. קראתי פעם באיזשהו ספר שאישה אגונה, אם היא רוצה עדיין להביא ילדים, והיא מתחתנת עם גוי, אז הילד לא מוצא. זה משהו אחר כבר, זה כבר דבר אחר לגמרי. אבל זה כאילו שהיא עושה... אבל היא עושה... היא מעודדת להתחתן עם גויים. לא, היא עושה... היא עושה... היא עושה... היא רוצה מאוד ילד, הייתי מתחתן עם גויים. כן, אבל היא עשתה עבירה גדולה מאוד, להתחתן עם גוי. אז מה זה עוזר לה שהיא הביאה ילד, שהיא תוכל לחבק ולהחליט אוף את החיתולים? כן. זה צורך קיומי להביא ילד, זה לא התורה, זה צורך קיומי של אישה להביא ילד. כן, אבל אישה שמבינה את התפקיד שלה טוב טוב והיא מבינה שיש תיקונים, אז היא לא תעיז לעשות דבר כזה. מי שכמובן אין לו את ההבנה הזאת, אז היא יכולה לעשות הרבה דברים. אבל אתה לא מבין מה אתה אומר, זה אפליה. למה זה אפליה? עצם העובדה, כי אתה חושב את הנתיב כזה. איזה נתיב? איזה נתיב? שמה? מה זה משנה? רק רגע, רק רגע, איזה נתיב? תסביר את עצמך, איזה נתיב? שמה? אני טוען. כן. של האגונות למשל. כן. אוקיי, כמו שהיא אמרה, אוקיי. כן. למה? נכון. לא מכירה יותר, אבל יותר. כן. אוקיי, כי אם אין לו הוכחה סופית סופית, שהגבר, נגיד הגבר, נעלם. נעלם. כן. וזה לא נדיר, אוקיי? זה שכיח, אוקיי? נכון. כי הגבר נעלם, אוקיי? למה היא תקועה? זה לא פייר, צריך להיות באיזשהו מקום. אז... בן אדם שיש לו הסמכה, אם זה רב או אם זה שופט, שאומר, היי, עד 12 אתה לא מופיע, גמרת. כן. אתה היום חי בדור שלכל דבר יש easy fix. היית רוצה שיהיה easy fix, אבל אין דבר כזה. ביהדות אין easy fix, כי יש בו דיברנו... אבל אתה גבר, אתה לא אישה שקראתי בעיתונים כש-25 שנה, ממתינה ככה. אז לכן נתתי לך דוגמה, אוקיי, תן לכם עוד דוגמה קטנה. אתם יודעים מה זה ייבום וחליצה? אתם יודעים מה זה ייבום וחליצה? רובן התחתן עם שרה, ולא היו לו ילדים, לא היה להם ילדים, והוא נפטר. הוא נפטר בתאונת דרכים, זוג צעיר, היא תלמנה. היא לא יכולה להתחתן עם אף אחד כל זמן שיש לבעלה אח, לפי דין תורה, שהאח הזה אמור לייבם אותה, לקחת אותו בתור אישה, או לפחות, אם הם לא רוצים, שניהם לא מסכימים להתחתן, לתת לה חליצה. בסדר? לאחר החליצה, היא משוחררת ויכולה להתחתן. בדרך כלל, מדין תורה, אסור לאישה להתחתן עם אח של בעלה. אח של בעל, אסור. אלא אם כן, לא היה להם ילדים. ואז יש מצווה מיוחדת, קוראים לה ייבום. ועל פי הקבלה, אם יהיה להם ילד לזוג הזה השני, זה גלגול מהבעל הקודם. אוקיי? עכשיו, אם הם לא רוצים, חליצה. עכשיו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אח, יש לנפטר, יש אח. הוא בגיל 6. בגיל 6. אתם שמעתם על המושג בן זקונים? שמעתם על המושג בן זקונים? לזוג הזה נולד בן זקונים. ההפרש בין אחיו, שנהרג בתאונת דרכים, 20 שנה. 22. זה קורה? אז מה, האישה הזאת תקועה לפחות עד גיל בר מצווה. עד גיל בר מצווה של הילד הזה, היא צריכה לחכות לו שיעשה לה, הוא לא יכול לעשות חליצה לפני גיל בר מצווה, 7 שנים היא תקועה. טוב, לפחות יש אור, נכון? בסוף המנהרה, נכון? אבל היא גם תקועה 7 שנים, זה פייר? זה החיים, ככה זה החיים, אין פייר. אבל יש פייר, כי אם אנחנו מבינים שהצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, כמו שכתוב בתורה, אם אנחנו לוקחים את זה באמת ברצינות, את הפסוק הזה, את המשפט החזק הזה, אנחנו מבינים שאין עוול. הכל בחשבון והכל תיקונים, בין אם זה אלמנה, בין אם זה מחלה, שהיא סובלת 25 שנה, בין אם זה עגונה, הכל תיקונים. אבל עכשיו נעבור לנקודה הבאה. מה עם העובר? דיברנו על כמה שניהם שווים, כמה שניהם חשובים, עד כמה ששניהם תורמים. הם לא זהים, כל אחד עם כוחות משלו. מה עם מעמד העובר? אז אני הסברתי שהעובר
משום מה נקבע לפי האימא, היהדות שלו, אם הוא יהודי או לא. למה? פה פתאום אנחנו עוברים לצידה של האימא, פתאום האימא יותר חשובה, האימא זאת שקובעת אם הוא יהודי או לא. אבא גוי, נכון? ואימא יהודייה, הילד יהודי. אז צריך להבין את זה. עכשיו, מבחינה פיזיולוגית, פיזית, שניהם תורמים למבנה העובר, כך כתוב בגמרא, האימא תורמת, האבא תורם, והקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה ונותן את החושים. כשהילד, כשהאדם נפטר מן העולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני משאיר לך, את, משאיר לכם את החלק שלכם בקבר, ואני לוקח את החלק שלי. וזה מה שמתפורר בקבר, החלק של ההורים. שני ההורים תרמו להתפתחות העובר. עכשיו, אבל אם הוא יהודי או לא, זה תלוי באימא. למה? עכשיו, ביהדות, הקשר של הקידושין, זה נקרא קידושין. למה זה נקרא קידושין? הרי את מקודשת, נכון? כשהגבר נותן לאישה טבעת, הוא מקדש אותה. מה זה קידושין? זה מלשון קדושה. הוא מרים את הדבר, את הקשר הזה, זה קשר רוחני. והקשר הזה, הרוחני, נעשה בעולמות העליונים. זה לא סתם קשר פיזי, הם חיים ביחד. לא. ברגע שהם מתחברים אחד עם השני, יש פה קשר רוחני חזק מאוד. ברגע שיש קשר רוחני, אם הם באמת מתאימים אחד לשני, אז הם גם כן מסוגלים להוריד נשמות ממקור קדוש. כי ברגע שזוג מתחתן, יש פה אחריות גדולה מאוד. הם מסוגלים להוריד נשמות. נשמות, ילדים לעולם, זה לא סתם. מסוגלים להביא נשמות. עכשיו, איזה נשמות? זה כבר תלוי בטיב של החיבור. אם החיבור הוא טוב, הכל בסדר, הכל דופק 100%, הם מסוגלים להביא נשמות, לשאוב נשמות ממקור קדוש. ברגע שהחיבור לא טוב, אם אחד מהם פגום, ואני אסביר לכם מה זה פגום, אז הוולד ילך לפי הפגום. כלומר, ברגע שהחיבור בין הזכר לנקבה זה לא 100%, משהו פגום, הם במקום לשאוב נשמה מהצד של הקדושה, הם שואבים, לוקחים את הנשמה מצד אחר. ואז הילד נקבע לפי מישהו פגום. למשל, מה זה פגום? כהן שמתחתן עם גרושה. אסור לכהן להתחתן עם גרושה, מותר להתחתן עם אלמנה. ואני אסביר את זה עוד מעט. אז יש פה פגום, מי הפגום? אף אחד. מה? הגרושה אסורה לכהן, מכיוון שהיא אסורה לו, אז זה פוגם את הוולד, והוולד נקרא חלל. הוא מאבד את הכהונה. אין פה שום כהונה, הילד לא הולך לפי האבא. הולכים, במקרה שיש פסול, הולכים, הוולד הולך לפי הפסול. בגלל ש... חלל מבחינת כהונה. כהונה, כן. אבל הוא יהודי לכל דבר. בטח, הוא יהודי לכל דבר. נכון, נכון. נתת לכם, כן, כן, הכל בסדר. הוא נחשב רק חלל. קצת מוגבל עם מי הוא יכול להתחתן, הוא יכול להתחתן עם כהן. זו חללה, לא יכולה להתחתן עם כהן וכדומה, אבל למעשה הוא יהודי לכל דבר. דוגמה קטנה של פסול, ברגע שיש פה פסול, אז החיבור לא 100%, אז הנשמה לא באה מהמקור הרגיל, ואז הוולד הולך לפי מי שפגום. עכשיו, על פי הקבלה, הזכר הוא הכוח הנותן, והנקבה זה הכוח המקבל. תזכרו את המשפט הזה. על פי הקבלה, הזכר הוא זה שמשפיע, הוא זה שנותן, נכון? והאישה, הנקבה הזאת שמקבלת. ברגע שהחיבור הוא טוב, אם החיבור הוא טוב וחזק, והגבר נותן והאישה מקבלת, אז הגבר נקרא בעל. מה זה בעל מלשון בעלות? אז הוא הבעל, הוא האדון על הילד הזה. ואז הילד מתייחס אחריו. כלומר, ייחוס בתורה, הכל... למשפחותם, לבית אבותם. את הדברים הבאים שאני אומר להגיד לכם, אנחנו לומדים אותם גם מפסוקים, יש הוכחות מהתורה, לא סתם חז"ל אמרו את זה, הם למדו את זה מכל מיני פסוקים, שברגע שהחיבור הוא טוב ונורמלי, יש פה בעל, יש פה אדנות, ולכן האבא הוא הבעל של הילד ושל אשתו, ולכן הילד מתייחס אחריו. הייחוס, לכן הולך אחרי הזכר שהוא זה שנותן. ברגע אבל שהחיבור לא קיים, אם בכלל אין חיבור, כמו אם האישה יהודייה והאבא הוא גוי, אין חיבור כי הם לא יכולים להתחתן. אין פה נשואים, אין פה קדושה,
אז הילד הזה לא יבוא מהמקור של הקדושה, נכון? הוא יבוא ממקום אחר. ממזר, מה זה ממזר? ממזר נקרא מומזר, כאילו יש פה קצר. אישה נשואה לגבר, יש פה קשר ביניהם, בא פה מישהו אחר ומתחבר פה באמצע. ככה זה עובד עם קצר, נכון? חוט אחר שפתאום מפסיק פה את הזרם, נכון? וגורם פה לקצר. והקצר הזה גורם לכך שהנשמה שתיוולד לאישה הזאת יהיה מהסתרה אחרה, מצד של הטומאה. כלומר, לא מהמקור של הקדושה. אין פה בעל אמיתי, אין פה קשר אמיתי, לכן הנשמה תבוא ממקום אחר והכל פגום. אישה יהודייה שהלכה עם גוי, היא, יהיה לה ילד בעזרת השם, הילד יהיה יהודי. למה? כי ברגע שאין את החיבור, אין את הקשר הזה בין הבעל לאישה, אז מה קורה פה? האישה היא הכוח המקבל. מה היא תקבל? היא תקבל מה שהיא. היא יהודייה, נשמה יהודייה תיכנס בה. מה אם זה ההפך? הבעל הוא יהודי והאישה היא גויה? שיקסה, כמו שומעים ביידיש, נכון? אז איזה נשמה יהודייה תרצה להיכנס בבטן של הגויה הזאת? אף אחד. זה לא מתקבל. היא המקבלת, נכון? ברגע שאין בעל נורמלי, שאין פה קשר נורמלי, אין פה חיבור של בעל, אז האישה המקבלת, הנקבה המקבלת, תקבל מה שהיא. היא יהודייה, תקבל יהודי. היא גויה, היא תקבל גוי. לכן, היהדות נקבע לפי האם, כי האמא היא זאת שמקבלת. וכל זמן שהחיבור הוא נורמלי, הייחוס הולך לפי הבעל, כי הוא הבעל על הילד, אבל היהדות זה לפי כוח המקבל. כי איזה נשמה תיכנס בכלי הזה המקבל? תלוי באמא. אם האמא היא גויה, אז היא תקבל מהמקור שלה. האם היהודיה היא תקבל מהמקור שלה. אבל אם יש פה יחוס או לא, זה כבר יהיה תלוי אם יש פה בעל, אם יש פה חיבור נורמלי. אוקיי, אז בואו נסיים עם הדוגמאות האחרונות. אישה שזנתה תחת בעלה, זה דבר חמור מאוד. למה זה חמור מאוד? עם מי זנתה ועם מי בגדה? כי זה עלול להביא ממזרים. נכון? דיברנו על כך שאישה שבגדה זו בעיה, אישה נשואה. למה זה כל כך חמור שהיא צריכה להתגרש? זה לא פייר. היא צריכה להתגרש עם מי בגדה? כן. כי יש פה בעיה, היא עלולה להביא ממזרים, זה דבר חמור מאוד. אבל רק רגע, מה אם הבעל בגד? למה הוא לא חייב להתגרש? לא שמותר לו ולא אסור, יש כאלה שחושבים, רק רגע, לבעל מותר לעשות הכל, נכון? לא, לא נכון. עבירה גדולה מאוד, זה ניאוף, זה גיהנום, תקראו מה שאתם רוצים. אבל מה, מבחינת דין תורה לגבר מותר לקחת יותר מאישה אחת. היום זה רק מותר בסאוט לייק סיטי, לא פה. מי שרוצה להתחתן עם שתי נשים, שלוש נשים, הוא לא יכול לעשות זה כמעט בשום מדינה. נכון? בתימן, מרוקו אולי כן. מבחינת דין תורה, לגבר מותר יותר מאישה אחת, כל זמן שהוא יכול לפרנס אותם. ולכן אם הוא הלך עם עוד אישה, נכון שהוא עשה עבירה, והוא יקבל עונש על זה, אבל היא לא נאסרת עליו, כי מדין תורה הוא יכול להתחתן עם שתי נשים, שלוש נשים, ארבע נשים. לא משנה, אבל בגלל שהחיבור הזה הוא אפשרי, הוא אפשרי, טכנית, אז לכן היא לא נאסרת עליו. אבל אישה זה רגישות, היא רגישה מאוד. אם היא תלך עם עוד גבר, מה קורה פה? קצר. היא תגרום לקצר בצינור הזה, שדרכו יורדים הנשמות, והיא יצרה קשר עם בעלה, קשר רוחני חזק מאוד. אם נכנס פה עוד גבר, אישה לא יכולה להיות שייכת, להשתייך לשני גברים. אבא של מי זה? הלו, מה קורה אצל הכושים? מה קורה אצל הכושים? אתם יודעים שיש פה בעיה. לא יודעים מי האבא. אצל ביהדות מאוד חשוב שנדע מי האבא, הייחוס. אז לכן האישה, זה לא עניין של פייר, זה יותר פשוט רגיש. היא זאת שמביאה את הילדים, מי האבא? אנחנו חייבים לדעת מי האבא. אז לכן אישה, אפשר להגיד היא מוגבלת, אבל זה לטובתה, זה לטובת העם היהודי, שנדע מי הייחוס של הילד הזה. האישה רק יכולה להיות שייכת לגבר אחד, לכן היא לא יכולה להיות עם עוד גבר. הגבר... יש כאן סתירה. מה הסתירה? כתוב לא תנאף, אז זה כולל גם את הגבר, גם את האישה. נכון, האיסור, כן, הוא עובר עבירה גדולה מאוד. הוא יקבל עונש על זה. אבל הוא לא אסר את אשתו. ברגע שהולך עם עוד אישה, אשתו עדיין מותרת לו. הבנת? למה שהיא תיאסר עליו?
לא, היא יכולה ללכת לבית הדין ולהגיד, רבותיי, אני לא רוצה לחיות עם הגבר הזה. לא ייתנו לה גט, יבקשו ממנו שייתן גט. לא, לא, יבקשו ממנו. אבל יגידו לה, את יודעת מה יגידו לה, לאישה הזאת? תשמעי, בעלך הוא אבא טוב לילדים? כן. הוא מפרנס טוב את הבית? כן. את יודעת מה? הבדידות יותר גרועה. מותר לה לבקש גט, אני מסכים איתכם. מותר לה לבקש גט, כי זה לא פייר, אני מסכים עם זה, לא פייר שהיא תצטרך לסבול עם אחד שהוא לא שומר לאמונים. אבל הוא לא רוצה לתת גט, בדרך כלל הוא כן ייתן, אבל זה לא תמיד, היא לא תמיד תרצה גט, נכון? אני רק רציתי להגיד לכם שהאישה... אנחנו מדברים על זה, דרך כלל, אנחנו מדברים פה. כן, מבין, אין לו מטות לצמוע, גם אני רוצה לצמוע. בוא נסיים. באיזה מקום יהיה בית דין שהוא פר לכולם? בית. שמה? בית דין? בית דין, כן, שיהיה פר. יש בית דין פר, כן. לא יעלה לך בקצה אחת, אני אספר לך סיפור. לא יכולים לעצור עליו. לפי התורה. לא, אני אענה לך. ואת התורה אתה לא יכול לשנות, רק הקדוש ברוך הוא. רק רגע, רק רגע. קצר, סליחה, כבוד הרב. כן. אני הלכתי לבית המשפט. וכשהגעתי לבית המשפט, הסניגורית, התובעת, אמרה לי שלא תעז להגיע היום. תיכנס 500 דולר ואל תגיע היום. אמרתי לה למה? היא אומרת לי, כי הבחורה, היום יש את השופטת. אם תבוא מחר, שאתה בחור, אתה, יהיה לך יותר קל. זאת אומרת, היא יותר קשה. וזה ידוע שם, זה הכל... שנייה. אז האם יש פה שוויון? האם יש פה... לא, אין. למה? כי היא כזאת והוא כזה. אני לא מדבר. מה אני יכול לעשות? אני מדבר... זה קשור. אני לא אומר שהיא טובה יותר או פחות טובה. אני קמתי והלכתי. אני שילמתי למחרת קנס 500 דולר על זה שלא הופעתי בבית משפט. ואני אגיד לך את האמת? אני שמעתי מה היא נתנה יום לפני לאנשים שהיו בדיוק כמוני באותה סיטואציה. שאני לא אומר שהיא פחות טובה או יותר טובה. אני שנייה אומר, אין שוויון, לא חייב להיות, אין בשום בית משפט שוויון. אבל אנחנו תמיד יכולים לנטות, לנטות. אני לא מדבר פה על לופ הול, אני לא מדבר פה על קריטריה כזה. אני מדבר פה, מה כתוב בחוק? בחוק כתוב, אוקיי, משהו מסוים, שיש שוויון. אוקיי? כבוד הרב אומר לי שאין שוויון. יש שוויון. אומר לי שאין שוויון. אתה לא יכול לקבל רק חלק. התורה באה סגורה, אי אפשר לקבל רק חלק. אנחנו מדברים ככה. טוב, בוא נסיים. אני ניסיתי להסביר שיש כן שוויון, אבל יש פה בעיה. האישה, בגלל המצב שלה, בגלל התפקיד שלה, היא במצב כזה שהיא לא יכולה להיות שייכת לשני גברים, ולכן התורה דורשת ממנה להתגרש מבעלה כדי שלא תהיינה פה, שלא יהיו פה ממזרים. אבל אם היא מסוגלת להיות אישה טובה לשתי גברים ולשניהם לעשות ארוחת ערב ולשניהם להביא ילדים ויודעת שהם יכולים... אישה, סליחה, אישה זה כמו כלי. שהם יהיו ילדים בדיוק. כן, כן. אבל לכן רציתי שתבין, רציתי שתבינו שהקשר... הקשר בין הגבר לאישה ביהדות זה קשר רוחני עמוק וחזק ואי אפשר לשחק איתו. ואם האישה שואבת פה נשמות ממקור מסוים בגלל שהיא מחוברת לבעלה, אם יבוא איזה בעל אחר אז הוא ישבור להם את פה, יעשה להם פה קצר. ולכן זה דבר הרבה יותר מסובך ויותר עמוק ממה שנראה לנו. זה לא דבר כל כך שטחי. בוא נראה רק נסיים עם הכהן. כן? היא אוסרת. נישואים מרובים? הוא אמרתי, הוא יכול להתחתן עם ארבעה נשים. הגבר יכול להתחתן... היא לא אוסרת, היום היא אוסרת. היום היא אוסרת כי הבעלים לא יכלו להחזיק מעמד עם אישה אחת. אז מה, הם יקחו שניים? זהו. עכשיו, תדעו לכם שזה הכל טכנית, אבל כמובן שבמציאות הגבר לא ייקח יותר מאישה אחת. בואו ניגש רק לכהן. כהן, המצב שלו עוד יותר רגיש, הוא יותר מוגבל בגלל המעמד שלו שהוא קדוש. ולכן, בואו תשמעו דבר שמזעזע וקשה. כהן שאשתו נאנסה, היא לא בגדה בו, מרצונה, היא נאנסה. אם זה לא היה כהן, תמשיכו לחיות בסדר. כהן שאשתו נאנסה, אין לו אפשרות להגיד, טוב, אשתי, בוא נמשיך לחיות, נשכח מזה. לא! הוא חייב להתגרש מהאישה הזו שהוא היה איתה 40 שנה. ויש להם ילדים ונכדים.
והם אוהבים אחד את השני, ואיזה קושי נכנס להם לתוך הדירה, ואנס את האישה, אסור לכהן הזה לפי דין תורה, להמשיך, להמשיך לחיות עם אשתו שהוא אוהב והיא אוהבת. מה הסיבה? אבל הם כבר לא יעשו ילדים, אז זה גם יהיה. שמעתם? כהן, כהן אסור בגיורת, כהן אסור בגיורת, אסור בגרושה, אסור בזונה. מה זה זונה? יהודיה שהייתה עם גוי. לכן, כהן שיוצא עכשיו לדייטס, צריך לשאול בעלת תשובה. שחוזר, תגיד לי, היית פעם, כשלא היית בעלת תשובה, עם איזה גוי? כי אם היא הייתה עם יהודי, זה לא סוף העולם, היא חוזרת בתשובה. הוא מותר לה, יהודי, טכנית, היא יכולה להתחתן איתו. אבל אם היא הייתה פעם עם גוי, היא נהפכה לזונה, היא נקראת זונה בסטטוס זונה, והיא אסורה לכהן. כהן הוא מוגבל, כהן נשוי, ואשתו לא בגדה בו, בגדה אין מה לדבר, נאנסה. נו זה פייר. נו זה פייר, בדיוק מה שאני שואל. לא אומר פייר אותי. נו, אז נחזור לה. זה מה שאמרנו בהתחלה, נו מה זה פייר שאישה חולה 20 שנה, שהיא אלמנה, שהיא עגונה. זה הכל חשבונות מהשמיים. אתם חושבים שסתם הקושי חשב להיכנס דווקא לדירה שלה ואנס אותה? זה מקרה? נכון שהם מקרים? אז למה שהיא תסבול והוא יסבול? תיקון. תיקון משונה מאוד, אני מסכים. מאוד משונה. מאוד מאוד כואב, אבל תיקון. אפשר להגיד משהו? כן. זה מאוד כואב להגיד את זה. הדיון הזה עומד לפני סיום ההרצאה של כבוד הרב. כן. אבל אני רוצה להגיד שההיסטוריה, כולל הרישום בתורה וכולל הדברים שקרו אחרי זה, הראו שהיו בעיות. התורה ניתנה, התורה שבכתב וגם התורה שבעל פה, והמקרה של בנות צלופחד הראה במקרה, וזה רשום בתורה הכתובה שלנו, התורה הכתובה, שפה נעשה עוול, שאיך זה שמשה לא ידע על העוול הזה, באו אליו בנות צלופחד ואמרו, אנחנו רק בנות, אין בנים. ואכן, פנו למשה, האוטוריטה הגבוהה של אותה תקופה, והוא פנה לקדוש ברוך הוא, אמר, אמת, הן צודקות, בוא נתקן את זה. לא, זה לא, לא נתקן את זה. זה לא היה של לתקן. אבל זה כתוב בתורה. לא, אבל זה לא לתקן. זה לא לתקן. זה דברים שלא נלמד עד עכשיו, ועכשיו למדנו הלכה חדשה. אוקיי. אז הם, כתוב במפרשים שבנות צלופחד זכו שההלכה הזאת תלמד בגללה. אוקיי, אבל קרה מקרה אנושי שאכן כך פנו אל האוטוריטה הגבוהה. מה לעשות? הנושא תוקן או נלמד ומאז מתנהגים בצורה כזאת. זה מקרה בתורה. נקפוץ 2,000 שנה אחר כך של התיקון של דרבנו גרשום שאמר לא מקובל יותר או לא בסדר, נכון לפי דין תורה מותר. רק לאשכנזים. לאשכנז ודברים כאלה. לא נושאים יותר מאישה אחת. זה בא ממצוקה של... נכון. שזה, זאת אומרת, דבר שהזמן גרם לכך שנכון, מצוקה, לא ניכנס למה, אבל עובדה היא, נגיד מישהו שמאוד עשיר, כן יכול, בגלל שזה... לא. הוא בא לבית משפט, הוא מוכיח, אני יש לי מיליון דולר, אין לי בעיה. עשה חרם. אוקיי, חרם, בדיוק, חרם. זאת אומרת, יש פה עניין שכשיש בעיות אמיתיות ומצוקה שהקהילה וכל העם צועק, זה לא פייר, זה לא בסדר. הייתה באותה תקופה אוטוריטה אשכנזית רצינית כמו רבנו גרשום שבא ועשה וזה תפס בכל העם. המקרה שלך, עכשיו השלישי זה רק נוסיף על זה, הנושא של הכהן והגרושה שהוא כואב ביותר. שמעתי מה עושים, כי אני, כשסיפרת את זה פעם אחרונה, שאשתו נאנסה. שאשתו נאנסה. מכיוון שאמרת לנו את זה, זה היה מקרה באוהל הזה פה לפני חצי שנה, והלכתי ושאלתי רב, כי הייתי כל כך מזועזע מזה. אז תשמע, יש רבנים שאמרו לי, נכון, זאת ההלכה, וזה כואב מאוד, וזה אחד הדברים הקשים ביהדות. נכון, וזה נדיר מאוד. אז יש פתרונות גם לזה, שהוא מאבד את הכהונה, הוא מוותר על הכהונה שלו, הרב הזה, וממשיך לחיות איתה, כי הוא ויתר על הכהונה שלו. זה לא כל כך קשר, אבל זה. מה אני רוצה להגיע לזה? מה שאני אומר, שחסר לנו היום, מכיוון שהולכת ופוחתת ההסכמה בין האוטוריטות הגבוהות, חסר לנו הגוף העליון הזה, המשה רבנו, שאחר כך זה אל הכנסת, ואחרי זה זה, רבנו זה גרשום, חסר לנו היום שיוכל לפנות אליו, והוא יוכל לפתור את הבעיה. אז היום הולכים ופותרים את הבעיה של האונס הזה, לרב מקומי שהוא יותר ליניאנט. לא, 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 חס ושלום, לא, חס ושלום. בוא תשמע דבר אחד שלך. עובדה, וככה אפשר היה לפתור את זה. לא, לא, אבל לא עושים את זה. עד שיבוא המשיח. לא, לא, היום יש הרבה שעושים הרבה דברים, אבל הם לא כשרים. בוודאי שלא קשרים. היה מקרה ידוע. לא, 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 אני חייב לסיים, רק רגע. לא, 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 רק רגע. השופט בית הדין העליון הוא תכף ישכח את זה. בוא רק נסיים עוד שתי נקודות, ואחרי זה אפשר שאלות.
יש הרבה רבנים שקוראים להם רבנים, אבל הם לא רבנים, שמרשים לעצמם לעשות כל מיני דברים, פוילשטיק קוראים לזה ביידיש, וזה לא מקובל וזה לא לפי השולחן ערוך. אבל עכשיו, יש לנו בעיה היום עם הרפורמים וכל מיני כאלה שעושים כל מיני בעיות. יש הלכה והתורה לא משתנה, לעולם לא תשתנה. רק רגע, אבל יש סמכות לרבנים בכל דור ודור, אם זה כוח רבני מאוגד, להגביל ולאסור, לא להתיר. לאסור אפשר, להתיר אי אפשר. אז אם המצב הוא כזה שאנחנו רואים שהמצב מתדרדר ויש פה בעיות, אפשר להגיד לא, אבל אי אפשר להגיד כן. ללכת נגד התורה ולהגיד כן מותר מה שהיה אסור, אין אף אחד רשות, אפילו משה רבנו לא יכול לעשות את זה, שיבוא בגלגול. אף אחד לא יכול לעשות את זה. לבוא ולהגיד אסור בגלל כך וכך וכך, זה כן מותר, בתנאי שכולם יסכימו. היום, אבל אין לנו אפילו את הכוח הזה, כי אף אחד לא יסכים. אין לנו את האחדות. אז אני מסכים איתך, שאם היה לנו כוח יותר חזק, היה אפשר לעשות כל מיני דברים, אבל לא פתרונות נגד התורה. אין פתרונות, אין אפשר. במסגרת התורה. הכל במסגרת התורה. כן, במסגרת התורה, כן. זה בכל דור ודור היו פוסקים. מה זה פוסק? פוסק אומר רק רגע, הבהמה הזאת יש לה חור בריאה. אבל זה לא חור אמיתי, אז מכיוון שמדובר על הפסד גדול, זה אני שאין לו כסף, אני אומר שזה כשר. זה יש לו מרווח לרב שיכול כן להגיד בהפסד מרובה, אני מתיר. אם זה לא הפסד, תזרוק, תמכור לגוי. אבל לא בכל דבר, לא בתחום הנישואים, גירושין, זה דבר כל כך... שמיטה השנה, נכון? זה כן, כן, יש דברים שמדרבנן אפשר, אבל בדברים קריטיים צריך מאוד להיזהר, לא להגיד שאפשר להיות גמיש, אין גמישות כזאת. אני רק רוצה לסיים. אלמנה מותר לכהן חוץ מכהן גדול, ולא גרושה. מה ההבדל בין אלמנה לגרושה? למה שיהיה פה הבדל? כי לגרושה עדיין יש זיקה קטנה לבעלה הקודם. איזה זיקה? היא יכולה לחזור אליו. אולי יחליטו, מי לא יחזור, מי לא יכול, איזה אישה לא יכולה לחזור לבעלה? איזה אישה לא יכולה לחזור לבעלה? לא מדובר על כהן, אישה נורמלית, אדם נורמלית. הוא אלמנה, אוקיי. גבר התחתן עם אישה, האישה הזאת, הם התגרשו. ויש מצב שהם לא יכולים לחזור ביחד. מתחרטים, בוא נתחתן. אין אפשרות יותר, מה היא עשתה שהיא כבר לא יכולה לחזור אליו? זנתה. בגלל בו? לא. היא הלכה והתחתנה עם עוד מישהו. זה לא מתאים לי, המרוקאי הזה, אני רוצה לחזור לשני, לאשכנזי. נכון? אני לא חס ושלום יורד על המרוקאים, בסדר, כן. היא מתחרטת, היא אוהבת את בעלה הקודם. Too late, ברגע שהיא התחתנה עם עוד גבר, היא כבר נחשבת לטמאה, היא לא יכולה לחזור לבעלה. למה לא? התורה ידעה את הפסיכולוגיה של אנשים. בוא נחליף זוגות, בוא נתגרש, אחרי זה נחזור. אין דבר כזה, הפקרות. ברגע שהתגרש והתחתנתי עם מישהו אחר, זה נגמר הסיפור. כהן, אבל, יותר רגיש, בגלל המעמד שלו הקדוש, ואם אשתו מתגרשת, בגלל ש... גם אם אשתו מתגרשת, אם זה אשתו שלו, או אישה אחרת, יש עדיין זיקה בין הגרושה לבעלה הקודם. בגלל הזיקה הזאת, הכהן לא יכול להתחבר לאישה שיש לה עדיין קשר לבעלה הקודם. אלמנה, נפטר הבעל, הלך. אף על פי שבקבלה יש כאלה שאומרים מקובלים, שמי שרוצה להתחתן עם האלמנה שיחכה קצת, כי הבעל הקודם עוד מקפיד עם מי שלוקח את אשתו. זה כבר דברים קבליסטיים. אבל חוץ מזה אין שום בעיה לכהן לקחת אלמנה. גרושה, הזיקה עדיין לבעלה הקודם. רוצה לסיים בשביל אלה שבדיים רווקים, שתדעו לכם שהקשר הנשואים בין זוג, בני הזוג, הוא קשר רוחני, קשר חזק מאוד ביהדות, קשר חשוב מאוד, וכל זמן שלגבר ולאישה אין את הקשר הזה, חסר להם. כתוב בזוהר שהאדם הוא חצי אדם כל זמן שהוא לא נשוי, ואין לו את כל הברכה, אין לו את כל הפוטנציאל. אין לו את כל הפוטנציאל כל זמן שהוא רווק, כל זמן שהוא לא נשוי. אז לכן, אלה שעדיין חושבים על זה, תדעו לכם שזה דבר חשוב מאוד להתחתן ולהשתדל ולחפש, אבל הכי חשוב מהכל זה להתפלל ולבקש מהשותף השלישי. הוא זה שמפגיש בינינו, והוא רוצה שנתחתן. ויהי רצון באמת שכל הרווקים יתחתנו בקרוב, ושהקדוש ברוך הוא יקבל את כל התפילות שלנו. אמן.